במשך שנים, אני באמת הגעתי להורות בגיל שיבה, אני הפכתי להיות אימא עד גיל 35, שזה דבר שלאורך השנים ממש עורר עליי את זעמה של הסביבה, ותמיד הייתי צריכה להתנצל ולהגיד שאומנם אין לי ילדים, אבל אני מתה לילדים, ברור שיהיו לי ילדים, רק שעדיין אין לי ילדים, אבל אני מתה לילדים. שבעצם לא באמת הייתי מתה לילדים, כבר מזמן היו לי ילדים. זה כמו שאם אתה שמן, יש לך בורקס בפריזר. נכון? ואדם בדרך כלל נוטה להתארגן על הדברים שהוא אוהב. טוב, אבל זהו, בגיל 35 הבנתי שאין ברירה, ואני חייבת להפך להיות אימא, כי אני כבר מאוד מבוגרת. אישה בגיל 35, אגב, היא הרבה יותר מבוגרת מגבר בן 40. זה דבר שהרבה לא יודעים. הרבה יותר מבוגרת, כי אישה מגיל 30, כל שנה שעוברת לה, סופרים לך אותה כמו שנתיים. זה כמו שנות כלב, שנות כלבה. קטע מאוד מאוד עצוב. וזהו, וכשהגעתי להורות מאוד לא ידעתי מה עומד לפניי. אני לא הכרתי את המונחים הכי בסיסיים, אני ממש צריכה להתייעץ עם חברות. אני למשל חברה שלי סיגל, שהיא כבר לפני 4 שנים הפכה להיות אימא, שלחה לי יום אחד SMS, הילדה שלה הייתה בת 4 חודשים, כתבה לי, מיכל התהפכה. עכשיו, אני לא הבנתי מה היא כותבת לי את זה, מה העניין, מה היא רוצה, אותי התהפכה, לא רוצה את החיתול, לא רוצה לנוק, לא הבנתי מה, כתבתי לה תהפכי אותה חזרה. לא הבנתי באמת את העניין. אחד הדברים הכי חשובים שעושים עם תינוק, שזה גם דבר שלמדתי לאורך הדרך, בשנה הראשונה במיוחד, זה לעזור לתינוק להפליץ. יש ממש חוברות והסברים ושמנים והכל לעזור לתינוק לשחרר גזים. ואני אומרת באיזשהו מקום, זה עשה לי לקנא. אני אומרת, למה אין את השירות הזה למבוגרים? היית מסיים ארוחת ערב, קם, ניגש, נשכב על השטיח, אשתך באה, מקבלת לך את הרגליים, מרימה, סיבובים, לחיצות, ממש מעודדת אותך לזה, מין שירות כזה של פלצנות. וזהו, ובאמת אני מגדלת את שני הילדים עם הבן זוג שלי, הרבה שואלים אותי למי הילדים, כי כאילו אנחנו לא נשואים, אז אומרים לי, הילדים מאותו אבא, לא מאותו אבא, אתם חיים יחד, לא? לגמרי כן, פשוט אני הספקתי כבר להתחתן ולהתגרש לפני שנים, אז אמרתי, מה, עוד פעם אני אתחתן, עוד פעם אני אזמין אנשים, עוד פעם שמלת כלה, עוד פעם צ'קים, הוא גם לא רצה, זה גם השפיע. אבל אנחנו חיים ביחד ואנחנו מגדלים את שני הילדים והוא מאוד עוזר, אבל אין מה לדבר שעם כל העזרה, ובאמת היום אבות יותר פעילים מהדור הקודם, האבות היום תורמים בבית, אבל עדיין הכל נופל עלייך, את זאת שנדפקת בהיריון, מה זה נדפקת? את זאת סליחה. את זאת שיש לה את הזכות להישאר בבית עם השדיים על הרצפה ולעשות כביסות, בזמן שלגבר תמיד אחרי הלידה יש תקופה, מה זה? עמוסה בעבודה! שנים הוא לא היה כל כך עסוק. עכשיו, תמיד הוא בכל זאת זורק בחופשת לידה, כשאת מתלוננת, תמיד הוא אומר, בכיף הייתי מתחלף איתך. מה אכפת לך להגיד, אתה יודע שזה לא יקרה, אז אתה זורק את זה. ואז פעם אחת את משאירה אותו עם הילדים, מתקשרת אליו, את אומרת לו, הכל בסדר, הוא אומר לך, בטח, שלושתם איתי. את אומרת לו, אבל יש לנו 2. כי גבר, פעם אחת משאירים אותו עם הילדים, אבל ממש אני אומרת לך, משאירים אותו עם הילדים, שאמא לא חוזרת הביתה, כן? נגיד מהצהריים, הוא מוציא אותם מהמסגרות ומשכיב אותם לישון, כל אחר הצהריים אמא איננה. אם דבר כזה קורה, שזה באמת אירוע חריג, הגבר הולך לדבר על זה 19 שנה קדימה. ותמיד הוא מתרשם על עצמו שהוא מה זה תקתק את הילדים. חזרו הביתה, אכלו, שיעורים, שיחקו, סיגרו, התקלחו, יחסו לו מיטה, ולא שמעתי. תמיד גם על הדרך מעליב את האמא, היא לא יודעת, לא, הם לא מקשיבים, היא לא. מה שאתה לא לוקח בחשבון זה שלא היה שיתוף כזה שיתוף פעולה בגלל שכזה אבא טוב. זה פשוט שאתה אדם זר. ולילדים חשוב לעשות רושם ראשוני טוב, זה הכל. הבעיה עם ילדים שבהתחלה הם חמודים, הם קטנים כאלה, הם יפים, באמת היום אני נהנית מילדים כל כך קטנים, הם כאלה מתוקים, יש להם אור נפלא והם מקסימים, באמת הם חמודים שהם קטנים. הבעיה שהם מתפתחים, שמתחילים להיות יותר גדולים, גיל 9, 10, מתחילים לפתח אישיות, להיות יותר דומים לך, אתה כבר לא אוהב אותם. ועדיין הם חיים על חשבונך ואיתך באותו בית, וזה לא קל, זה ילדים באמת הם טיפוס מאוד תלותי. תראו, סתם אני, באמת סתם דוגמה, ציפור. איך שהיא ממליטה, עפה, רואה את אמא שלה אחרי שבוע על חוט חשמל, שלום לא אומרת להם. רק אצל בני אדם מגיל 32, הוא גר לך ביחידת דיור על הגג ומצפה שתממן אותו. עכשיו, אני אומרת, הבעיה שכשהם מתפתחים, אז הם מתחילים להיות יצורים מעצבנים, ואז הם רבים אחד עם השני. אחים, ריבים של אחים, אני שומעת את זה אצל חברים, הילדים הגדולים. לא, זה נורא, הם רבים על כלום. מה הוא עשה לך? הוא מסתכל עליי! או שיש להם ריבים של טריטוריה, מכירים שהאח עומד בכניסה לחדר של אחותו, עם הרגליים בחוץ והידיים בפנים, והיא אומרת לו, צא מהחדר שלי, והוא אומר לה, אני לא בחדר שלה. היא אומרת לו, צא, זה החדר שלי, והוא אומר לו, זה לא החדר שלה. זה החדר של אמא ואבא, כל הבית של אמא ואבא. עכשיו מתחיל דיון, קרקעות, מה של מי. בכל אופן, כמה שאני לא הייתי
מחוברת להורות, אני חייבת לספר לכם באמת את החוויה שלי של האחרונה שהייתה לי בבית חולים, פתאום נהיה חושך רומנטי כזה בינינו. חוויית הלידה שלי, שבאמת אולי אתם יכולים להפיק מזה לקחים, אני לא יודעת לעשות אולי איזה משהו... יש כאן אנשים ממחלקת יולדות גם? מהעולם הזה של ההיריון לידה? יש. אז בסדר, אם לא, תעבירו להם קשר, תמסרו להם. אני ילדתי לידה, אני לקראת הלידה, במיוחד הלידה הראשונה, רציתי ללדת נורא טבעי, אמרתי לא מעניין אותי כלום, לא אפידורל, לא יולדת בבית, באמבטיה, צפרדעים, דרבוקות, מוש בנרים. רציתי חפלה ולא לידה. ובאמת לקראת הלידה בשבוע 38 לפתע הרגשתי צירים, והערתי את איתן ועם כל הכוונות ללדת בבית, אמרתי לו ממי צירים ורצנו לבית חולים. הדבר הראשון שעשו לי כשהגעתי לבית חולים, שעושים לכל אחת שהיא מגיעה, זה שרשרת חיול. מין רצף כזה של בדיקות שהם עושים בשביל עצמם כדי לדעת מה מצבך, אתם בטח מכירים את הנהלים האלה. ואחד הדברים הראשונים שרצו לעשות לי זה עירוי. עכשיו אני זה פעם ראשונה שעשו לי עירוי, לא הייתי במה מדובר, ניגשתי אליי רופאה כזאת שמנה בדיכאון, רואים מישהי עם הרבה ניסיון בבית חולים. היא אומרת לי, אני אעשה לך את העירוי. אני אומרת לה בכיף, אני מושיטה לה את היד. איך שהאחות הזאת באה לעשות את העירוי, נפתחת הדלת, נכנסת פנימה רופאה בת 27, ואני אומרת לכם רופאה רק היה רשום דוקטור, מישהי חלב על שפתיה. היא אומרת לי, אני אעשה לך את העירוי. אמרתי לה, את לא בשביתה? אין לכם איזה עיצומים, לא מתמחים, זה היה בדיוק לפני שנתיים, אמרתי לה, לא משהו עם הכרטיס נוכחות שמאבקך חשוב שלא תעבדי כרגע. אמרת לי, לא, אבל יש ניסיון באירועים, זה דבר של החיות, מה את עושה אירועים? אמרתי, אני עושה המון אירועים. טוב, הושטתי לה את היד, איך שהיא דופקת לי את המסמר לתוך הווריד. אני אומרת מסמר, כי אני חוויתי חוויה של כאבי תופת בכל הגוף, כאילו חיברו לי את המוח עם תנינים למצבר של אוטו והתניעו. ונסעו. כל הגוף כאבים נתפס לי כל הראש, כאילו הרגשתי דלקת קרום המוח שמתחילה ביד ותופסת לי את כל הצוואר והגב, אני לא יכולתי להתיישב. עכשיו, בזמן הזה אני לא מסתכלת, כי אני לא אוהבת קירות, אני מסתכלת על הקיר, ומסתבר שהיא לא מוצאת את הווריד, והיא מחפשת ומחפשת ומחפשת. באיזשהו שלב, מבלי שאני מסתכלת, אני אומרת לה, הכל בסדר, והיא אומרת לי באלה המילים, כן, כן, מיד ננקה את כל הדם גם מהרצפה. ואז הבנתי שמשהו היה לא בסדר, ואז היא סיימה, לקח לה 8 דקות, באמת של סיוט המוות, סוגרת לי עם פלסטר שקוף את המקום, אני רואה את כל האור שלי בפנים טורנדו, לא מאמין שזה יתרחש, והיא אומרת לי, הכל בסדר, ושלחתי להמשך השרשרת חיול בבית חולים, ואני עדיין כואב לי כל הגוף, תפריס לי הגב, ואני מסתובבת עם העמוד הזה של העירוי כמו ישו בדרכו האחרונה במסדרונות בית החולים, וכל בדיקה שעושים לי, כל רופא, כל אחות, אני אומרת להם, תקשיבו, אני לא מרגישה טוב, אני לא יכולה להישאר את הגוף, מאז העירוי אני לא יכולה להתיישר. וכל הצוות בבית חולים מתנסים מעליי, אמרו לי, סליחה גבירתי, לפנייך יום מאוד ארוך, איך אתם פתאום מתנסים בגבירתי? יום מאוד ארוך, אם ככה את עוברת העירוי, איך תתמודדי עם הלידה עצמה? ואני בראש שלי מתחילה סרטים, אני מראה, שימי את עצמך פעם אחת בצד. אחרי עוד שעתיים שהסתובבתי בכאבי תופת והרגשות אשם, אחד הרופאים פשוט הרים את העיניים ואמר לי, זה לא מחובר לך לווריד. מסתבר שבין 5 ל-7 בבוקר באותו יום אני הסתובבתי עם החומר הזה שמטפטף לי בגוף והמוח במקביל עוזר, ואז נתקו ועשו לי חדש, שזה היה עוד חלום שהתגשם, ובאמת כבר לא היה אכפת לי כלום, כי האירוע שלי שעשו אותו כמו שצריך לא כאב בכלל, אמרתי, מה שאתם רוצים עכשיו תתחו אותי חיה פה במסדרון בית החולים, לא אכפת לי שום דבר, אני הכל עברתי את הכאבים הכי קשים, לא אכפת לי כלום. ואז באמת צוות הבידור סיכם את המסקנות מכל השרשרת חיול, והגיעו למסקנה האיומה שצריך לעשות לי ניתוח קיסרי. עכשיו, ניתוח קיסרי, אני לא הגעתי, אני עם כל הבומבלה שהיה לי בראש, אני ילד בבית עם דרבוקות, פחות התכוננתי ולמדתי את האפשרות הזאת, ואני באמת קיסרי בבורות שלי, הגעתי לחדר הניתוח. לי זה היה נראה תמיד במשך שנים, ניתוח כזה, ניתוח קלאס, ניתוח ברמה. נכון? זה כאילו לא כמו כל הניתוחים, זה כאילו הקיסר של הניתוחים. עכשיו, אני יודעת שהרבה נשים בוחרות ללדת קיסרי, ואני חייבת לומר באמת שזה ניתוח אכזר, באמת ממציא השיטה טעה בגדול. זה נשמע כאילו באים באמת, במקום שאישה צירים, כאבים, ולשכב שעות, ופה ושם, ותפרים ועניינים, אז באים, פותחים, מוציאים. לא, זה לא ככה, זה אבסורד. זה כמו בעיניי שתלך לרופא שיניים, ואגיד לך, אתה יודעת מה? במקום עכשיו שעתיים תשכב פה פה פתוח, אני עושה לך פה בלחי חור קטן, מטפל לך ישירות בשן, אחר כך יהיה סימן והחלמה לא כל כך קלה. מה זה? זה ניתוח אכזר. קודם כל, הכניסו אותי באמת לחדר ניתוח ולא לחדר לידה, שמו לי את החלוק הזה של הבית חולים, שאתם אוהבים, החלוק עם שלא ברור למה לא השאירו, הוא פתוח מאחורה. שכאילו לא השקיעו, כאילו אמרו זה מאחורה, אז מה כבר רואים? תחת, בקטנה? כן. שמו לי את החלוק, הושיבו אותי על המיטה, וניגשתי
ניגשת הרופאה ואומרת לי, מיד אתן לך זריקת אפידורל, אל תדאגי, זה לא כואב, ובזמן שהיא אומרת את זה, בכל יד מחזיקים אותי 4 אנשים, ככה שזה היה אמין. ואז אני מורידה את הראש, היא אומרת לי, מיד תרגישי תחושה של דקירה. עכשיו, אפידורל זה לא תחושה של דקירה, זה יותר כמו, לי זה הזכיר תחושה של חרב, שקוסם מכניס לבחורה. עכשיו, קוסם בדרך כלל מכניס מוציא, בואי מכניסה, משאירה בפנים ומסובבת. ומסובבת, יש סובבת את הסכין בגב, שתוך כדי, היא מסבירה לי, זה ספירלי, מעניין לי את התחת, תוצאת! טוב, עוד היא מסיימת את הספירלה של עצמה, ואני מרימה את הראש, ואני מבסוטית שאני אחרי, אני אומרת לה להוציא עכשיו את הנרות, את הקטורות, אמרו לי להביא מוזיקה שאני אוהבת ללידה. היא אומרת לי, לא, תשכבי אחורה, את הולכת להגיש קצת חרחור. טוב, נשכבתי אחורה, קשרו לי את הידיים לסד הזה, עוד פעם של ישו, שמו לי פה בת כדי שאני לא אדע מעצמי. באמת אווירה בכיף. ופתאום אני קולטת שאני מתעטשת, ולמה אני אומרת קולטת? כי אין תראות, אז פתאום ללא הודעה מראש מלא, ומהקור בחדר ניתוח מלא, אחד על השני אני מתעטשת, וכמו שאני מתעטשת אני פתאום קולטת שאני גם מקיאה. ושוב אני אומרת קולטת כי אין תראות שלה, יש רק עכשיו אני עם הידיים קשורות, אין באפשרותי לסייע לעצמי, אני לא יכולה להרים את הראש, פשוט אני נחתקת מהכיס של עצמי, וזה נוזל ומנקיר אותי, ואני אומרת לעצמי בראש באותו רגע, וואו, לידה. דבר כל כך יפה, כל כך פינס, כל כך נשי. מה שגם נורא שמחתי זה שיום קודם במקרה לגמרי עשיתי פן. פתאום כל השילוב הזה של הפן עם הכיס, ההחלקה היפנית, זה מדהים. ואז אחרי שהקטתי שוב הרגשתי איזושהי תחושה של הקלה. אני מספרת לכם הכל גלוי כי אתם רופאים, אני מכירים את התחום. והרגשתי ככה איזושהי תחושה של הקלה, ופתאום שאלתי את הרופאים והאחיות מסתובבים בחדר ניתוח בבעלה, ואומרים יש לה תגובה אלרגית לאפידורל, ירידה בלחץ דם, ופתאום אני שומעת את הרופא שעומד לפני הבת שאמור להוציא את הקטנה, אומר מהר, מוציא תינוק, לא מכניס פעל! עכשיו עליתי בשוק, אמרתי, מה זה האירוע הזה שאני משתתפת בו? מה קרה לי? משהו, מישהו, מה קרה כאן? מה קרה? אז אני אומרת, דקלה! אל תצליח להכניס קודם ככה! אני רוצה ואז הרופא המרדים שעומד לי מעל הראש אומר לי, את במצוקה עכשיו! אני מציל אותך! אז הבנתי מה בעצם ההבדל בין הלידה הטבעית שרציתי בבית לבין הלידה שעברתי. שבטבע אין כל כך הרבה רוסים. זה משהו שבתי חולים והם מתעקשים, פשוט ציבור עקשן. ואז באמת הרופא ריחם עליי והכניסו את איתן ולקחו את הקטנה ושמו לי הרדמה מלאה, כאילו לא נתנו לי לראות אותו בכלל. העבירו אותי, כאילו, לא, אחרי תקופה, זמן לא ברורה, אני פותחת עיניים, אני מוצאת עצמי באותו חדר, אין לי מושג, ילדתי, לא ידעתי לי מושג בכלל מה קרה, אני מסתכלת למטה, אני קולטת שאני ערומה, אבל מה זה ערומה? ערומה, כאילו גם איפה שאני ערומה, באותו שלב אני ערומה. עכשיו כל החיים כאישה את מסתירה שלא יצא לך מפה, שלא יהיה קצר מדי משם. פתאום אני מוצאת את עצמי שוכבת במרכזו של חדר מאוד מואר. ערומה, רדומה וקשורה. ולא תגידו שאני לבד בחדר הזה, לא. ההוא עם השליה, אחד עם משימת הטף, ולא מסתכלים עליי עם הגב בכלל. אני אומרת, איפה הכבוד למת? ואז העבירו אותי להתאוששות, הבנתי שדיברתי הרבה שטויות, פגעתי בהרבה אנשים. ואז הביאו לי לראות את פולי רק אחרי 6 שעות, וזה הרגע הכי מרגש בחיי, באמת שפגשתי לראשונה את התינוקית שלי, שזה... אין מה להוציא לי לגבי זה, באמת הרגשתי כל כך נשית, כל כך חמודה, ואני מחזיקה אותה וחבקת אותה, יש לי את התמונה מהרגע הזה, שבאמת זה דבר שלא הכינו אותי לפני רמות הכיעור של היולדת ביום הלידה. אחרי הלידה? זה דבר שאי אפשר להכין אותך לקראתו, כי אין מילים שיתארו את רמת הכיעור שהיצורה מגיעה אליה ביום הלידה. זה באמת, לא, הפרצוף, כאילו הבטן עולה לראש, הפרצוף ענק, האף תפוח אדמה אדיר במרכז, השיניים שלי משום היו קצת אפורות והשיער עם מקיא, עכשיו אני מחזיקה אותה ואני מרגישה גם חמודה, אז אני פוזלת אליה כזה קצת, נראה כמו תמונות שיש בעיתון שרשום נס רפואי, קוף, ילד, תינוק אנושי. ככה. בכלל, הימים שאחרי הלידה זה נורא, כאילו, את שוכבת שם בבית חולים, את מרגישה זוועה, אנשים באים לבקר אותך, ואת כולך מגעילה, וזה הזוי, זה כאילו, בכלל הזוי בעיניי שבאים לבקר, תמיד אומרים, לא נעים, ילדה, צריך לבקר אותה. וזה מה שצריך לעבוד בדיוק הפוך, לא נעים, היא ילדה, לא לבקר אותה. עומדים לי ליד המיטה, איך את מרגישה, לא טוב? לכו! אז זהו, ככה מבחינת הלידה, אם מישהי ככה, במקרה אומרת עוד לפני, באמת,
באמת אין מה להילחץ והכל בכיף. עכשיו באמת, לפני שניפרד, אני רוצה להגיד לכם רק כמה מילים, טיפ ממני בנוגע לזוגיות. אחרי הרבה שנים באמת שהייתי לבד במערכות יחסים מאוד גרועות, אני חייבת להגיד שזוגיות, היום שאני בזוגיות טובה, זוגיות זה... הזוגיות זה שיגור. זו התרעת השיחה שלך בחדר, אתה רואה כדורגל בסלון, אתה לא מסמס לה כל היום מהעבודה, את רואה אותו ברחוב, לא אומרת לו שלום. זה לא כזה כיף שביחד. ואני חושבת שבאמת אחד הדברים הכי קשים בזוגיות, הבעיה היא התקשורת, כמו בהרבה תחומים אחרים, גם פה מאישה שמה זה התקשורת, שפשוט מה שקורה שאם השנים בזוג שלך לא מדבר איתך, את פונה אליו, אבל אין תשובה. יש לפעמים תחושה שבכלל אין קו. אני יכולה להגיד לאיתן, ממי, אנחנו הולכים אחרי זה למשתלה? ממי, נלך אחרי זה למשתלה? ממי, אני מדברת לך שאתה 3 פעמים, למה אתה לא עונה? ואז דברים תמיד את התשובה, מה את רוצה? עניתי לך. אז באמת ענית, סליחה, לא שבאתי, אמרתי, גברים, זה לא תשובה. תגיד, כן, ממי, הולכים למשתלה, לקנות את הציצים מלא כסף, רזית מאוד, את נראית פגז, תן תשובה מלאה. כי גברים הם קמצנים, לא שאני אומרת שגברים קמצנים, אבל יש לכם קצת הקמצנות. באמת להגיד לכם מה הבעיה עם גברים ככה במילה אחת? האופי. האישיות, לא, כי אנחנו אוהבות את הלוק, אבל יש לנו בעיה עם האופי. כמו למשל, באמת, זה לא דבר שמאפיין את כל הגברים, אבל יש הרבה גברים שהם קרים אלייך. תצאת עם גבר, יוצאים בערב וזה לא מחבק אותך, כמו נשק אותך, אומרת לו, ממי, מה, אנחנו יוצאים חברים, יוצאים זה. תן לי יד, חבק אותי, תנשק אותי, משהו מה, תראה את גדי ורונית. נכון, יש תמיד את הזוג הזה שהם דבק וכולם מקנים ואז הם מתגרשים. תראה את גדי ורונית הכי בכיף, הכי ביחד. למה אנחנו תמיד צריכים להיות ככה? מה זה, אפלטוני? עכשיו תמיד הסוג הזה של הגברים שיודעת תשובה, תמיד אומר לך מה לעשות, ממי? אני לא בן אדם של נגיעות בציבור. לא מי ישמע כשאתם מגיעים הביתה? ההוא טורק את הדלת, מדביק אותך לקיר, קורא לך את הבגדים. אומר לך, ממי, כל הערב לא לי נעים ליד אנשים. הבנתי, פחות מצחיק אתכם. כרופאים בכנס. כאילו מעציב, כן? אולי משהו אחר אני אנסה לכם. לא, זה ציבור רפואי. באמת אני חושבת שהבעיה הכי גדולה בריבים בין נשים לגברים, שהסגנון של הגברים מאוד שונה, כי גבר מגיע לריב עם אישה, כאילו זה גישור על עבירת נוער ובית משפט לתביעות קטנות. ואישה מגיעה לריב עם גבר, כאילו משפטי נראה נפתחים מחדש, מוציאה את כל הארכיון. למשל, כשהולכים לישון בלילה בריב, כן? זה דבר שגבר כאילו הולכים לישון בריב, לשניכם זה לא קל, באמת שניכם עצבניים, שניכם זה אתה גם כאילו לוקח לך איזה חצי דקה שאתה נרדם. אבל אישה שעצבנית באלה לא נרדמת, את שוכבת במיטה, עיניים פקוחות, אופק 250, התחילה להביא לך בראש, ופתאום זה עוד יותר מעצבן אותך, ופתאום קולטת שאת אפילו יותר צודקת מכמה שחשבת שאת צודקת כשהוא אמר לך שאת לא צודקת. ואת ממשיכה להדליק את עצמך מהראיות ממקרים אחרים, ואת כבר עוזבת את הבית, עוזבת, אחרי ש... מה שקורה הרבה פעמים, אבל זה אחרי איזה 3-4 שעות שאת עם עצמך בריב הזה, פתאום כבר קצת קשה לך להיות כל כך הרבה שעות חד-הורית. את מתקפלת וחוזרת הביתה, כי נשים לא יודעות להחזיק ריב, אנחנו נשים חלשות אופי, זה ידוע שתחרדת אישה מהלכת מעט מאוד אופי עטוף באור. אבל מה שרציתי להגיד זה שבריבים, כשאנחנו מגיעים לריב, אז לאישה שיהיה ברור באמת לכולם, בכל ריב יש לך 3 טיעונים להוכיח להוציא את עצמך צודקת, זה 3 טיעונים מאוד פשוטים, זה מופיע בכל ריב. שלב ראשון את מאשימה אותו במעשה עצמו, שהוא סיבת הריב, שלב שני את אומרת שזו תכונה שלו שחוזרת בכל מיני דברים, שלב שני את אומרת לו שהוא יודע שזה פוגע בך, ובכל זאת הוא עושה את זה. עכשיו את כל זה 3 טיעונים מאוד מאוד מוצדקים שמוצאים אותך צודקת, אבל זה קצר. ואישה, כשהיא בעצבים, היא צריכה לשמוע את עצמה מדברת, ויש לה הרבה מה להגיד, והיא גם מחשיבה את עצמה לאחת שהיא יודעת לדבר. וזה כאן באמת השוני בריבים, שאישה מגיעה לריב עם גבר, היא יכולה לדבר 4 ימים, כל פעם את נתפסת על איזה מילת מפתח אחרת, ואת רצה עליה. מילא, היית מתקשר לפני. מילא, היית יוצא יותר מוקדם. לא תגיד ששאלת אם אתה צריכה עזרה. לא תגיד שקנית משהו בדרך. אז כן, אני רוצה שתקנה לי דברים. אז כן, חסר לי שתגיד לי מילה טובה. פעם ראשונה, לא אמרתי כלום. פעם שנייה, לא אמרתי כלום. עכשיו, יכולה להמשיך עם מילות מפתח ככה 3-4 ימים. הגבר רק צועק ברגע כל הזמן, מה זה קשור? מה זה קשור? סתם, מנסה. כי באמת זוגיות זה עבודה קשה, ובסופו של יום, חושך, אין תוצאות. חוזר הביתה, חוטף את העיקרון. בחוץ אתה מלך ובבית אתה 0, וגם את 0, ככה ביחד, תיקו 0. זוגיות. כי באמת אני חושבת שאחד
הדברים לסיום, הכי חשובים בזוגיות זה כנות, אבל אנשים לא מעריכים מה הרבה יותר חשוב ממנה, וזה צביעות. לא להגיד את האמת לבן הזוג, חשוב מאוד, לא להגיד הכל, וזה הבן זוג שלי, הפנים בצורה מאוד מאוד קשה. איתן בחיים לא מודה שהוא מסתכל על אחרות. לא משנה כמה הבחורה יפה, הוא כאילו מתעלם, ובכלל זה קצת דוחה אותו אפילו קצת. ממש לא בתחומי העניין של אנשים נאות. ולפני איזה שנה וחצי מהיום, כשחזרתי מהחופשת לידה הקודמת, איתן בא להופעה שלי והיה הופעה סביב שולחנות, והוא בא לבד להופעה, זה היה מעולם קטן כזה בתל אביב, והוא ישב סביב אחד השולחנות והצטרף פשוט לאנשים זרים. נגמרת ההופעה, הוא בא אליי, הוא אומר לי, בוא נאמר, את לא מאמינה, כל ההופעה, אני יושב בשולחן, מדבר עם איזה מישהי, פתאום נגמרת ההופעה, אומרים לי שזאת גל גדות. אני אומרת לו, כל ההופעה אתה יושב ומדבר עם גל גדות? הוא אומר לי, כן, ולא זיהית אותו? הוא אומר לי, לא זיהיתי. אני אומרת לו, טוב, אז אם לא זיהית אותה, כל ההופעה אתה יושב ומדבר עם מישהי שנראית כמו גל גדות, בטח באיזשהו שלב אמרת לעצמך, וואו, איזה בחורה יפה. אז הוא אומר לי, לא שמתי לב. ואז אני אמרתי, אוי, מאמי, די כבר עם השטויות שלך, תגיד את האמת, ואז כדי להכריח את הטיעון שלו, להכריח אותו, הוא אמר לי, זה המשפט הכי קשה שנאמר לי אי פעם בחיי, באמת משפט שאני אקח איתי לקבר, וכנראה אני אקח אותו איתי לקבר באותה הזדמנות. שהוא אמר לי, מאמי, מי כמוך יודעת שאני לא מסתכל על מראה חיצוני? תודה רבה לכם,